מי היה עמוד 6? 5. תתחיל טוב. אפילו פרט שקרן אותי כל הזמן, קוראתי חתיך. שחק שלי, אוי גאד. שקרני. למה היא משקרת? אתה לא חושב שזה היה יפה. הוא יודע שזה יפה. קריטיקה. פה משריטי. קריטיקה. אני אוכל להראות שתי פעולות. קריטיקה. לא, רוצה לשחק. דרוב. הגעת. ריי, נהלם, קול. אתה רוצה לראות איך נראה דק פלסטרים? דק מה? נראה דק פלסטרים? מה שאתה שרק עכשיו? מה שאתה שרק עכשיו? אני יודע מה זה פלסטרים. אני ו... אתה יודע שמוסס כולו על פיזית פלסטרים. מה יכול להיות פלסטרים? כאילו, לא רק, אבל יש גרייד אחד, יש ארבע גרייד אחד פלסטרים. כאילו, שלום, מה אתה לא יודע? תגיד, מה זה? כמה זה? כמה זה? סטיין. דרור. מקלין, ואז זהו, ייקח לו... אני רוצה דק חדשה לשדרג או משהו, אני לא יודע. כן. פה זה אלפרד, זה אלפרד. אלפרד לא מעניין. אז מי שרק שזה דק יחסית, אני פה הקנדי. ביי. ביי. רגע, סער, מה ביש דק אנטום? טוב. אני רוצה שרק דק. כן, תכתוב שלום של דיוק. ריי. זה לא שדוק של... פחמייל! הוא לא כזה וואו. מה? 651,000 מסטן. און סטרייטסקיל שעולה קאונטר בלאסט לקרוא לדברים מהיד. זה לא מושי. שבור. אני גם עם שני היטים מצליח להגיד. נתחיל לסמן כוחות למה לי אין כוח. זה היה. מי סטרה כזה? זה המקום. אז מה אני עושה את זה יותר טוב? לא, כן, מה אתה רוצה את זה יותר טוב? להגן? מה זה נקסו? שירות רוטשילד משהו. רוטשילד 26? כן, לא יודע, 3,000. בוא נראה. בוא נראה. זה הסקיל שלו. זה הסקיל שלו. הוא נותן 3,000, כן. תעלי את זה, את הזמנים של זה? בתור הזה הוא גם יכול לתת בוש, הוא מקבל בעצמו 3,000. זה נגמר. זה נגמר, אתה יודע למה זה נגמר? כן, אבל לא זוכר למה זה נגמר. טוב, מדיסקר, מדיסקר, קלף. קלף, זורק עוד קלף בשביל הסקיל שלו, הוא מקבל עוד 2,000 מהסקיל של עצמו. הנה, יש לנו מטפורטים. זה לא גם. שמונה חמישים. קורא, מי שלא שם לב, אני אלך. שלא יצא היל, שלא יצא היל. ביי ביי. אתה רוצה הם ש... כי אני עלה ארבע חמש. לא, אין לי תועלה, זה הקטע. אז פשוט אני אכוון פה את השעון, ואז אני יודע. אה, כואב לך לעשות בדייצ'ק? ואני שמונה ארבעים מהניצה. ונגארד, סקי קאונטר בלאסט. פייטו? סול בלאסט. אני רק פעם שנייה פה, אז נראה לי. אני יודע לשחק ממש עשר. זה בסדר. היי, גם אני... עשר להגן? אני בקושי, ממש בקושי. תשע עשרה כרגע. אז עשר. אז היא חוות את השעון. לא, חמש. גארד, ריטייר ו... אבל יש לך את זה? אתה יודע איפה זה? אני מנה אצל רוטשילד. אה, זה עם הסמנים? אני מבקש את זה לצאת מפה ימינה. כן, אני. פה, שמאל, אני לא זוכר את זה על רוטשילד. שנייה, אני יכולה לדעת לך איפה התחנה. לא, אני יודע מה. אה, אתה יודע. איזה תחנה? איפה אתם גרים? אני ב... ואני בירושלים. איך עוד בירושלים? ונגארד. יש לכם איך להגיע הביתה? לא גאו. כאילו, אני יכולה כבר להגיע 5 דקות. 3 צ'ק. ריטיקה. כל המשחק של הקריטיקה. 18 צ'ק. בכוח. לפחות אתה צריך להגיע 6. 18 פחש. היו לי עוד 3 התקפות.